ידוע כל השנה מותר לנו לאכול חמץ. בפסח, בל יראה ובל יימצא. אומרת התורה, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. לכן מנקים את הבית, מבערים, שורפים את כל החמץ בערב פסח, או מוכרים לגוי, אבל בבעלות שלנו לא משאירים חמץ בשום פנים ואופן. זה מבחינה פיזית, מבחינה רוחנית. מה העבודה שצריך לעשות? תמיד כנגד כל עבודה גשמית, יש את העבודה הרוחנית של אותו הזמן. מהי העבודה הרוחנית שיש לנו לעשות בתקופה הזו? להיטהר ולהתנקות ממידת השקר וממידת הגאווה. אלה שתי מידות שהן מייצגות את החמץ. המצה מייצגת את האמת ואת הענווה. כי המצה, מה שנתנו לתוך הקערה זה מה שרואים. אמת. והיא לא מתנפחת. הרי מה ההבדל בין חמץ לבין מצה? קמח ומים שמערבבים אותם יחד, אפשר לעשות מהם מצות. קמח שבדקו שהוא לא תפח עד עכשיו, לא נרטב, קמח שכתפו את החיטים, קצרו אותם ותחנו אותם. ערבבו עם מים ואפו בתוך 18 דקות, זה נקרא מצה. אבל אם השאירו את הבצק 18 דקות, מתחיל להחמיץ. להחמיץ זה לתפוח. כמו מצווה הבא לידך, אל תחמיצנה. מה זה אל תחמיצנה? אל תשהה אותה. כשאתה משהה, מתחיל לתפוח. בעברית של היום, כשאומרים החמצתי משהו, מתכוונים הפסדתי. אבל בעברית המקורית זה לא כך. החמצה פירושו של דבר השהיה. שעל ידי שאתה משהה את הבצק, הוא מתחיל לתפוח. זה נקרא חמץ. המצה מראה את האמת. לקחת קילו קמח, חצי ליטר מים, ככה עושים בדרך כלל מצות, קילו קמח, חצי ליטר מים, ערבבת אותם, אתה מסתכל מה יש לך בקערה, בצק בעובי האמיתי, מה שהכנסת לקערה זה מה שיש. אפית, יצאה מצה, מה הגודל שלה, מה שהכנסת זו האמת. אבל החמץ, מה קורה לו? הכנסנו כמות כזו של קמח ומים, פתאום אתה רואה אותו נהיה כזה. איך גדלת? הוא התמלא באוויר, בועות. אז אתה מראה את עצמך כאילו שאתה גדול. אתה באמת כזה, ואתה מראה את עצמך כזה. אז יש פה גם שקר וגם גאווה, ניפוח, התרוממות. כשמבארים את החמץ מהבית, אומרים חכמי הקבלה, צריך לבאר גם את החמץ שבלב, את הגאווה ואת השקר. כלומר, יש מסוגלות גדולה בתקופה הזו, כמו שעם ישראל יצא ממצרים, אדם יכול לצאת מהמצר הפרטי שלו. אם יש לו התמודדויות של עבודת המידות, התקופה הזו הכי קל לצאת. כמו שהטבע פורח, הכל מוריק, הכל מסגשג, ניסן מלשון ניצן, הניצנים נראו בארץ, הכל פורח, כך גם האדם עצמו יכול לפרוח ולסגשג, לסלק מתוכו את כל התכונות האלה של השקר, של הגאווה, להיות אמיתי. אבל איך עושים את זה? איך אפשר לסלק? מה אפשר לעשות? התשובה נמצאת במילים עצמם של חמץ ומצה. כשמתבוננים במילה חמץ ובמילה מצה, מגלים דבר מאוד מעניין, אבל יש פה רעיון נפלא. גם חמץ וגם מצה, המם והצדיק מופיעים בשניהם. במילה חמץ ובמילה מצה יש מם וצדיק. מה ההבדל ביניהם? שני הבדלים. במילה חמץ יש את האות ח' והיא נמצאת בתחילת המילה. במילה מצה יש את האות ה' והיא בסוף המילה. זה כל ההבדל, המם וצדיק שאותו דבר, מם צדיק לפי הסדר הזה. אבל פה יש ח' בהתחלה, פה יש ה' בסוף. נתבונן באותיות האלה עצמם, ח' וה', שתי האותיות האלה מאוד דומות. גם האותיות האלה שמבדילות בין חמץ למצה הן מאוד דומות. מה ההבדל בין ח' לה'? בסך הכל סגירת החלון הקטן שלמעלה. האות ה' יש לה רגל עם רווח, האות ח' אין את הרווח, זה האות ח', אותו דבר. בעניין הזה נרמז דבר נפלא. האות ה' תמיד מבטאת רוחניות. מבטאת את המלכות, את העדינות, כשרוצים לציין את שם השם, רושמים ה' עם קו למעלה. האות ה' מאוד עדינה. כשרוצים להפוך בעברית לשון זכר ללשון נקבה, מוסיפים ה', ילד, ילדה. אישה יותר אצילית, ספירת מלכות אומרים המקובלים. אז האות ה' מבטאת את הרכות, את העדינות, את המלכות, וזוהי בעצם מצה.
שיש את המם והצדיק עם ה' בסוף, שיש כאן ענווה ואמת. אבל מה קורה כשהרגל הקטנה הזו מתחילה לתפוח? כשמשאירים את הבצק בלי להתעסק איתו, 18 דקות, מתחיל לתפוח. כשהרגל הקטנה מתחילה לעלות, עד שהיא פוגשת בתקרה, מה היא הופכת להיות? חטא. מה פירוש המילה חטא בעברית? חטא זה עוון. אמנם פה זה בתף ופה בתת, אבל ההגייה, חטא זה מלשון עוון. ברגע שהגאווה והשקר הביאו את האדם להתנפחות, להתנשאות, וההי הפכה לחטא, עכשיו היא לא מוכנה להיות בסוף המילה. למה? כי היא חשובה, יש בה גאווה. לאיפה היא הולכת? לתחילת המילה. אני לא מוכנה להיות בסוף, רוצה להיות בהתחלה. עברה מהסוף להתחלה, מה קיבלנו? חמץ. כך המצה הופכת לחמץ דווקא על ידי התפיחה של השקר והגאווה. אז מה צריך לעשות? כתוב בהלכה שאדם שרוצה שהבצק לא יתפח, צריך שיתעסק איתו כל הזמן. כל מי שפעם מכין בצק יודע, תופח, הכנסת את היד, הכל ירד. כשמתעסקים עם הבצק, הוא לא תופח. אדם שרוצה להיות אמיתי ולא ליפול בשקרים ובגאווה, שכל הזמן יבנה את עצמו, כל הזמן יהיה בעסק. שומע שיעורים, הרצאות על עבודת המידות, הולך לשיעורי תורה, פותח ספרים, לומד, מחכים. כשאדם כל הזמן מתעסק עם עבודת המידות שלו, הוא יכול לשמר את המדרגה הרוחנית. אבל אם הוא אומר, תראה, אני כבר ברוך השם, בן אדם טוב, הכל בסדר, תקופה ארוכה, לא שיעורי תורה, לא ספרים, לא לימוד, לא כלום, האדם הזה לאט לאט ימצא את עצמו הולך ודועך, מתחיל להתחבר לחברת לא טובה, הולך ויורד, ומגיע לכל המידות הרעות. כי באמת בעץ של המידות, אם ניצור כמו עץ של המידות הטובות והמידות הרעות, בציור של העץ של המידות הטובות, כל עץ יש לו שורש, גזע וענפים. השורש של המידות הטובות זו מידת האמת. אדם שהוא אמיתי זה השורש להכל. ממידת האמת צומחת הענווה, שזה הגזע. ומהענווה צומחות כל המידות הטובות כמו ענפים. ובמידות הרעות זה עץ לכיוון ההפוך. השורש של המידות הרעות זה שקר. אדם שחי בשקר, מהשקר צומח גזע של מידת הגאווה. כי מי שאמיתי עם עצמו הוא לא מתגאה. הוא יודע מה יש לי להתנסה מעל אחרים. אני בן אדם, גם לי יש חסרונות. וגם מה שיש לי טוב זה מתנה מבורא עולם שנתן לי. מה יש לי להתגאות מעל האחרים? הוא נשאר עם כולם בגובה העיניים. אדם שהוא אמיתי, הוא לא מתגאה, הוא בעל ענווה. אדם שהוא חי בשקרים, מתחיל לדמיין, אני ואני מעל כולם, יוצא שהשקר מצמיח את הגאווה, שזה הגזע, ומהגאווה צומחות כל המידות הרעות, כל הענפים. מידת הכעס למשל, אדם שהוא גאוותן, הוא כועס במהירות, כי הוא מרגיש את עצמו חשוב. אז איך ייתכן שפגעו בכבודי ולא עשו את מה שרציתי? הגאווה גורמת לו לכעס. אבל אם הוא ענב, אז הוא אומר, בסדר, אז זה לא בדיוק כמו שרציתי. אני בן אדם, הוא בן אדם, הענווה מרגיעה אותו. אדם שהוא בעל גאווה, יש לו עוד ענף שצומח, הוא רודף כבוד. רדיפת הכבוד זו תכונה שלילית, אבל הגאווה שבו מביאה אותו לרדוף אחר הכבוד. הוא מתחיל לשנוא אחרים, מרוב ההקפדות שיש לו על כל העולם, והגאווה שבו, הוא שונא את כולם. מקנה באחרים, מידת הקנאה בוערת בתוכו. למה יש לו רכב כזה ולי? אם הוא ענב, אז הוא אומר, אז מה? יש לו את הרכב הזה, אני לא שם, בסדר, טוב לי מה שיש לי. אבל כשהוא עם גאווה, הוא מקנה באחרים, כי הוא רוצה שיהיה לו, הוא מרגיש את עצמו מעל כולם. יוצא שבמידות הטובות, שורש אמת, ענבה זה הגזע, וכל המידות הטובות צומחות, ובמידות הרעות זה בדיוק הפוך. התקופה הזו של ניסן לקראת חג הפסח, יחד עם הניקיונות של הבית ביעור חמץ, גם האדם עושה עבודה פנימית עם עצמו על, לעבוד על מידת האמת, מידת הענווה, קנה את שניהם, כל המידות הטובות צומחות מהעניין הזה. בספר של ההגדה של פסח הרחבנו יותר בעניין, אבל קצת נעבור עכשיו לצד ההלכתי של הדברים. בשיעור הקודם עמדנו יותר על הכשרת הכלים של פסח, המטבח, היום נתבונן קצת בהלכות של הבדיקת חמץ וגם ההכנה שיש לנו בימים האלה, בשבוע הזה, עד חג הפסח. ראשית, חשוב לא לשכוח מכירת חמץ. אדם שיש לו חמץ בבית, או אפילו אדם שאין לו חמץ בבית, אבל יש לו מניות, קנה מניות בחברה בחוץ לארץ.
והחברה הזו יש להם שם חמץ, הוא בעלים. החמץ לא רק אם יש לו בבית, אם הוא הבעלים על חמץ בארץ, בחוץ לארץ, מניות, לכן באמת בנוסח של המכירת חמץ שעושים ברבנויות, מציינים שם שאני מוכר את כל החמץ שיש לי, אצלי, במקום אחר, במניות, כל חמץ שיש לו, כי התורה אומרת, בל ייראה ובל יימצא. לא רק שאתה רואה אצלך בבית, גם אם זה מצוי, שאתה בעלים על זה, גם כן אסור. אם זה לא שלך, מותר, כי כתוב לא ייראה לך חמץ. אם זה שלך, אסור לך אבל אם זה של אחרים, מותר לראות חמץ בפסח של מישהו אחר, או של גויים, זה אין בעיה, אבל שלך אסור. לכן צריך לזכור, לא ברגע האחרון, פתאום מחפשים עכשיו איך למכור את החמץ, יש היום גם אתרים שונים, גם דרך הידברות, דרך הרבה מקומות אפשר להירשם דרך האתרים ולמכור את החמץ, וזה תופס על פי ההלכה, כשאדם מצהיר על המכירת חמץ שלו. מי שיודע שיש לו קרובי משפחה, שלא בדיוק בראש שלהם למכור את החמץ, שיעשה איתם חסד, ימכור את החמץ שלהם. ירים טלפון, יגיד לו, תשמע, אני מוכר את החמץ שלך לגוי. עשית איתו חסד, למכור את החמץ שלו. ואם אתה יודע שהוא לא יסכים, אתה יכול למכור אפילו בלי שידע. מעיקר הדין, בגלל שזה זכות בשבילו, שהחמץ שלו יהיה מכור לגוי, אתה עושה איתו חסד כשאתה מוכר את החמץ שלו. אבל הראוי יותר לבקש ממנו אישור, תעשה אותי שליח, למכור את החמץ שלך, זה הכי טוב. במכירת חמץ, בעצם מה הרעיון? כל העניין של המכירת חמץ, אנחנו בבית צוברים, כל אדם צובר בביתו, או אם יש לו חנות, סופר, את כל החמץ צוברים במקום אחד, בארון אחד או בכמה ארונות, צריך לנעול, לסגור, שלא יפתחו בטעות ויאכלו בפסח. נועלים, טוב לשים על זה פתק, שהארון הזה חמץ, מכור לגוי, וכך יודעים שבפסח לא מתעסקים עם זה. כשאנחנו ממנים את הרבנות למכור את החמץ לגוי, הגוי מגיע ומביאים לפניו את כל הטפסים, ארגזים של טפסים של כל אותם שהם מבקשים לעשות את הרב שליח למכור את החמץ לגוי. הגוי משלם מקדמה, למשל 10,000 שקל, משלם מקדמה, עושים איתו את כל סוגי הקניינים שהם תקפים גם על פי ההלכה וגם על פי חוקי המדינה. אבל איך אפשר לדעת כמה לשלם? הוא לא יודע כמה לשלם. מישהו יודע כמה חמץ יש בכל הטפסים האלה? אף אחד לא יודע, אז לפי מה הוא ישלם? כותבים בחוזה שלאחר הפסח מוסכם על שני הצדדים, הקונה והמוכרים, שיבוא שמאי ויעבור בכל המקומות לפי הכתובות שיש כאן, ומה שהוא יאמר מקובל על שני הצדדים. למשל, הוא נכנס לבית אחד, רואה שיש שם חבילות של יטריות. כשאתה קונה מאדם פרטי יטריות, זה לא כמו מהמקולת, אתה משלם פחות. אז השמאי יחליט, ואם זו חצי חבילה, אז בכלל זה פרוטות. השמאי יחליט, מה שהשמאי יחליט מקובל על שני הצדדים. זה מה שכותבים בחוזה. ואז כמה שיעלה, הוא משלים את מה שחסר, הוא שילם מקדמה 10,000 שקל, כמה יעלה הכל? עוד 4 מיליון, ישלם 4 מיליון. וזה קניין גמור, בפסח החמץ שייך לגוי. אם הגוי יבוא בפסח, דופק על הדלת, שלום, באתי לקחת את החמץ, על פי ההלכה אנחנו חייבים לפתוח את הדלת, לומר לו, הנה זה אהרון, תיקח את, הוא ישלם, כמה שצריך הוא ישלם, אבל צריך לדעת, מכרנו לו את החמץ, זה אמיתי, לא משחק, זה שלא לחלוטין. לאחר הפסח, בא הגוי לבית הדין, לאותו רב שמחר, ושואל אותו, האם אתם מוכנים לקנות ממני את החמץ בחזרה? לא שלאחר הפסח מבטלים את המחירה מראש, אם מבטלים את המחירה, עוד פעם חזרנו שהחמץ היה שלנו, אלא מה שעושים לאחר הפסח, קונים ממנו את החמץ בחזרה. יוצא שבפסח החמץ היה שלא לחלוטין. במוצאי פסח, מיד מותר לפתוח את הארונות של החמץ, אפילו שהוא עוד לא בא למכור בחזרה, אבל בהסכם איתו עושים שיהיה מותר לנו להשתמש מתי שאנחנו רוצים, וננקה את זה מהכסף. אז זה שלא כל הפסח, לאחר הפסח מותר להשתמש. רק אגב נציין, יש כאלה שאם צאת החג, מיד רצים לחנויות לקנות פיתות. זו בעיה גדולה. הפיתות שמגיעות לחנויות מיד במוצאי החג, מתי הכינו אותם? הכינו אותם בתוך החג, או אצל ערבים, או צריך להיזהר, להתאפק עוד לילה, לא יקרה כלום. השנה יש לנו שביעי של פסח ביום שישי, אז גם שבת אי אפשר לאכול חמץ, אז ימתינו ליום ראשון. יום ראשון יאכלו את החמץ, מי שיש לו קמח בבית, אפשר לשמור מלפני פסח קמח,
ומיד במוצאי שבת לאפות מה שרוצים. גם שמרים, אפשר לשמור שמרים בפסח, למכור את כל זה לגוי. מי שלהוט מיד במוצאי שבת כבר רוצים לאכול חמץ, אז אפשר לאפות בבית. מיד אחרי ההבדלה יתפיחו את הקמח ויכינו מה שרוצים. אבל לא לרוץ לחנויות ולקנות חמץ שבעצם הוא נאפה בשבת או שנאפה בפסח. זה חמץ גמור שעבר עליו בפסח. אנשים לא שמים לב. נראה להם יצא החג, הנה יש בחנות. אבל תחשוב מאיפה זה הגיע לחנות. עבדו על זה בתוך החג. דבר צריך להיזהר. עוד דבר שבימים האלה כדאי להתכונן לפסח, לקנות מצות עבודת יד. כל הפסח אין שום בעיה לאכול מצות מכונה. אבל בליל הסדר יש מצווה לאכול לפחות כזית אחת שנאפתה בעבודת יד, מצות עבודת יד. כי התורה אומרת, ושמרתם את המצות, צריך שיהיה מצה שמורה. אז הקמח, שומרים אותו משעת הקצירה, כלומר כבר בקציר יש משגיח בשדה, שמשגיח שקוצרים ולא ירטב כל היבול שקצרו, שהחיטים לא ירטבו, אחר כך יתפחו, יחמיצו. אז יש שומר, תוכנים, ועובדים ביד, כל המצות של העבודת יד עושים את זה ביד, כי המצה צריך שתהיה לשם מצת מצווה. המצה שמקיימים בה את המצווה בליל הסדר, היא צריכה להיות לשם המצווה של המצה. לכן כל העובדים שם מדריכים אותם, בלישה וברידוד ובאפייה, מדריכים אותם שיגידו שזה לשם מצת מצווה. המכונה היא גולם. אז אם הוא לוחץ על הכפתור, אומר לשם מצאת מצווה. אתה אמרת, אבל המכונה פעלה. יש דיון גדול בפוסקים, האם יוצאים ידי חובה או לא. בדיעבד, שמורה של מכונה, אם לא מוצאים עבודת יד, גם אפשר. לפחות יקנו שמורה של מכונה. אבל לכתחילה, יש היום ברוך השם הרבה מאפיות עם הכשרים טובים של בדץ, של מצות עבודת יד, שאדם יכול לקנות, יכין לעצמו מלפני הפסח. יש כאלה שמקפיאים אותם ומוציאים לפני, יש כאלה שלא צריכים הקפאה, תלוי מצות דקות, נשמרים גם כך. יש מצות דקות ויש מצות עבות כמו פיתות שעושים אותם, אבל הן מצות שלא תפחו והקפידו על כל ההלכות, זה לליל הסדר. עוד דבר שחשוב להכין את עצמנו מעכשיו, הזוהר הקדוש מדבר על החשיבות שכל אדם שיושב בליל הסדר ואוכל, שלא ישכח את העניים. אנחנו אומרים, כל דכפין יתה ויכול. אבל היום לא מקובל שאדם פותח את הדלתות ואנשים מהרחוב נכנסים אליו לבית, אז מה שתקנו בדורות האחרונים, לעשות קמחה דפסחה. מה זה קמחה דפסחה? קמח של פסח. היום גם לא מחלקים קמח. בזמנם כל אדם היה עושה מצות בבית. אז לפני פסח היו נותנים לעניים כמויות של קמח, וכל עני היה אופה לעצמו את המצות. היום אנשים לא אופים, אז השם קמחה דפסחה נשאר לגבי עזרה לנזקקים לקראת חג הפסח, כל אחד לפי יכולתו. אם הוא מכיר עניים ורוצה לתת להם ישירות, ייתן להם. הוא לא מכיר, יש ארגונים שפועלים לעזור למשפחות נזקקות. נמצא כאן באולם בינינו, אני יודע שהוא לא ירצה שאני אומר את שמו, אבל באמת יהודי יקר שכל חג שולח כמויות של נעליים, יבואן של נעליים, הוא נמצא פה איתנו הערב, שולח כמויות של נעליים ומחלקים אותם למשפחות נזקקות. זה דבר גדול, אדם שיודע שגם מהעסק שלו יכול לעזור לעניים, זה דבר עצום, שהוא עוזר ומסייע ועושה. כך אותם עניים בפסח שמחים בטוב שאותו אדם עשה. יש אנשים נותנים מכספם. יש אנשים נותנים מכספם לאותם ארגונים שמחלקים, יש המון ארגונים בכל רחבי הארץ, גם בהידברות יש מחלקה שעושים את הקמחה דפסחה, מחלקים לנזקקים. כך כל אדם יודע שהוא נכנס לליל הסדר, גם אם אין לו עניים על השולחן, אבל הוא יודע יש משפחות נזקקות שחוגגות את הפסח ברוחב, כי ההוצאות לפסח זה לא פשוט, לא כמו כל השנה. זה ביגוד, זה הנעלה, זה אוכל, הכל צריך לקנות חדש, אי אפשר, לא משתמשים בשאריות, צריך לקנות הכל חדש לפסח. זה למלא את הבית, כל אדם יודע על עצמו, שכלים חדשים שצריך לקנות, הגעלת כלים, עלויות גדולות. וכשכל אדם זוכה להיות שותף בדברים האלה, דבר חשוב מאוד. נאמר כמה מילים בהלכות של בדיקת חמץ בלילה שלפני ליל הסדר. נשות ישראל כידוע נוהגות כבר מפורים, יש מחמירות מטו בשבט, כבר מארגנות את כל הבית, מנקות, מסדרות, פעמים גם מלחיצות את כל המשפחה מרוב הלחץ של החמץ. אמר פעם אחד מגדולי ישראל שאישה צריכה לדעת שאבק זה לא חמץ, והבעל והילדים הם לא קורבן פסח. מרוב לחץ שרוצה שהבית יהיה נקי, גם את האבק נאבקת איתו,
והילדים מסכנים, תאכלו בחדר המדרגות, תאכלו בגינה, שולחת אותם מהבית, טוב, אשריהם רוצות להיות בטוחה שאין חמץ בבית. אבל הכל צריך שיהיה בהיגיון, הכל בגבולות נכונים, שהבית יתפקד כמו שצריך, לא צריך מתוך לחץ. עבדו את השם בשמחה. כל ההכנות שעושים לפני, כדי להגיע בלילה שלפני ליל הסדר, ליל הסדר הוא ליל תתוו בניסן. זה הלילה שבו יצאנו ממצרים, מכת בכורות, ויצאו ממצרים. בלילה שלפני, יש מצווה, כך אומרת המשנה, אור ל-14, בודקין את החמץ לאור הנר. אדם שמפחד משריפות יכול להשתמש בפנס. אבל מנהג אבותינו בידינו משתדלים לעשות את הבדיקה עם נר. נר, צריך שיהיה נר כתוב בהלכה, שלא יהיה אבוקה. לא כמו הבדלה. כי באבוקה אדם לא בודק טוב. אף על פי שיש אור יותר חזק, והוא יכול להיכנס ככה מתחת הארונות, למקומות שונים, במדפים, אבל באבוקה הוא לא יהיה מרוכז בבדיקה, תמיד הוא מסתכל על האש שלא תשרוף לו את הארון, שלא תפרוץ פה שריפה, הוא לא יהיה מרוכז. לכן צריך נר עם שלהבת אחת, ובודק כמו שצריך, בארונות, בכל מקום שמכניסים בו חמץ. אם יש חצרות, מרפסות, גם שם צריך לבדוק, חדר מדרגות, כל מקום שהוא יודע שיש לו איזה בעלות על המקום, צריך לבדוק. אדם שיש לו רכב, גם את הרכב צריך לבדוק בו את החמץ. לקחת נר, מפחד משריפה, שיקח פנס. ייכנס אחרי שסיים את הבדיקת חמץ של הבית, ייכנס לשם ולרכב ויבדוק שאין שום חמץ, לפעמים הילדים, בדרך כלל לפני פסח שולחים את הרכב לניקיון. אבל גם לאחר שעשו ניקיון, צריכים לבדוק כל מקום שמכניסים בו חמץ. לפני מספר שנים הגיע אל היהודי, שהוא היה ממש מתוסכל, לא ידע מה לעשות. הוא עובד בחברה של לחם, וחוץ מהרכב הפרטי שלו, יש לו מסעית גדולה, והיא מלאה פירורי לחם, ומחר כבר פסח, קרוב לליל הסדר, והוא אומר, לא הספקתי עדיין עם ההכנות, איך אני מנקה עכשיו את כל המסעית הזאת, והכל עם פירורי לחם? שאלתי אותו, בפסח, אתה אמור לנסוע עם המסעית ממקום למקום? הוא אמר שלא, הוא נוסע ברכב שלו, המסעית מושבתת. אם כך, אתה יכול למכור את כל המסעית לגוי, לא רק את החמץ, במחירת חמץ, תכתוב שאני מוכר את כל המסעית. כשכל המסעית של הגוי, אתה לא צריך לנקות את הבית של הגוי. אם מכרת את הבית שלך לגוי, אתה צריך לנקות, לא צריך לנקות. אתה רוצה, תעשה איזה ניקיון כליל כזה, אבל זה כבר לא שלך. המסעית, אם אתה מוכר את המסעית עצמה, היא כבר לא שלך. כך גם באדם שיוצא מביתו לפסח, הוא לא נמצא כל הפסח, או שקשה לו לנקות את כל חדרי הבית. אפשר חדר אחד לסגור אותו במנעול, לכתוב על הדלת שהחדר הזה, כל מה שבתוכו נמכר לגוי, ואז לא נכנסים לחדר הזה, גם לא צריך לנקות את החדר, אם כולו נמכר לגוי. ואת מצוות בדיקת חמץ מקיימים בשאר החדרים, כי יש מצווה לבדוק את החמץ. לפני שבודקים את החמץ, כשהבעל הולך להתפלל ערבית או נמצא בעבודה, האישה נהוג שמכינה 10 פתיתים של לחם, חתיכות קטנות, לא צריך חתיכות גדולות, תעטוף אותם היטב בנייר או בסקית, אחרי שניקו את הבית, לא ללכלך שוב. שמה בסקית ניילון פירורי לחם קטנים, מפזרת אותם במקומות שונים בבית, כדי שאם הבעל לא ימצא שום חמץ, לפחות הברכה שלו שמברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביאור חמץ, לפני שמתחילים את הבדיקה, מברך על ביאור חמץ, אפילו שעכשיו הוא לא מבאר, רק מחר הוא ישרוף את החמץ. אבל תחילת הבדיקה נועדה בשביל להגיע לביאור של מחר. כלומר, הביאור מתחיל מעכשיו. לכן מברכים על ביאור חמץ ומסתובב עם הנר. רק עצה טובה לנשים, שכשהאישה מפזרת את הפתיתים האלה, שמה אותם במקומות שונים, שתרשום לעצמה איפה היא יחביע אותם. כי יש נשים שרוצות להוכיח לבעל שהוא לא יודע למצוא. אז הן מחביאות במקומות שצריך אליהו הנביא כדי שיגלה איפה היא יחביעה. והבעיה הגדולה, שאם הוא לא מצא איפה שהיא יחביעה, והיא עצמה שכחה, מצאו 9 פתיתים. איפה העשירי, לא מוצאים אותו. אז מראש כשהיא רושמת איפה הניחה, אחר כך כשאם הוא לא מצא, יכולים לאתר את המקום שהניחו שם את אותו הלחם שחסר, ומביאים אותו. לאחר שמסיים את כל הבדיקה בבית, כתוב גם בהלכה שלא יקוץ בבדיקה. אם יש לו בית גדול, הרבה חדרים, קשה לו להסתובב לבד. יכול לקחת בנים, בנות, מעל גיל בר מצווה או בת מצווה, כל אחד יהיה לו נר ביד,
הוא יברך ויתפזרו. הוא בודק את החדר הזה, היא בודקת את החדר ההוא, כולם בודקים את, כך הרבה יותר קל, כל אחד בודק בארונות, באיפה שרק אפשר, כי לפעמים הוא עצמו אין לו סבלנות לבדוק את כל חדרי הבית. אז לוקח נר, בהתחלה בודק ברצינות, אחר כך מתחיל לזלזל. והאמת צריך לפתוח כל מגירה, כל ארון, אם יש תיקי בית ספר של הילדים, ילקוטים, צריך לפתוח אותם, לפעמים יש הפתעות, שבדיוק את התיק אוכל של הילד כשחזר מבית הספר, מהגן, שכחו לפתוח, בפסח מוצאים שם פרוסה של לחם. בשכונה שאני גר, סיפר מישהו שבפסח עצמו, בארון בגדים, זה לא יאומן, בארון של התלייה של הבגדים, מצאו חצי כיכר לחם. כל השנה לא מוצאים, בפסח מצאו. הקימו ועדת חקירה ממלכתית לברר איך זה הגיע לשם. התברר שהילדה בת 3, אני לומדת בגן, הגננת הודיעה להם שבימים הקרובים לא יהיה לחם בבית, אוכלים רק חמץ, אוכלים רק מצה. אז היא רצתה לדאוג להורים שלה, שמעה שלא יהיה לחם בבית, מצאה במטבח חצי כיכר, איפה אני אחביא כדי שכשלא יהיה נוכל לאכול, אחביא את זה בארון של הבגדים. צריך לבדוק היטב עם הנר, גם מקומות שאדם לא חושב בדעתו. כל מקום שמכניסים בו חמץ או שמתעסקים איתו, אפילו שלא מתכוונים להכניס חמץ, צריך לבדוק כדי לוודא שלא נשאר שום חמץ. לאחר שמסיימים את לפני הבדיקה, מברך. במחזור של פסח או באגדות של פסח יש את הנוסח. סיימו את הבדיקה, מבטל את החמץ, כך על פי ההלכה, חוץ מהבדיקה צריך גם לבטל בפיו. גם בערב אחרי הבדיקה, גם בבוקר אחרי שהוא שורף. כשקמים בבוקר, השנה יוצא יום שישי. יום שישי בבוקר כשקמים, מותר לאכול חמץ, אבל צריך לבדוק בלוח שנה או באתרים שמפרסמים את הסוף זמן אכילת חמץ, שמכאן אסור לאכול חמץ. מי שרוצה לאכול יוכל לפני אחרי זה לצחצח את השיניים טוב, בפרט מי שיש לו חורים בשיניים, מסתתר לו לחם שם, בערב אוכל את המצה, הפירור של החמץ יצא, התערבב. צריך לצחצח שיניים היטב היטב, שלא יישאר, יש כאלה בכלל לא רוצים לאכול לחם. גם בלילה לאחר הבדיקה, גם בבוקר לאחר הביעור, עושים ביטול חמץ, אבל יש הבדל בנוסח. נאמר את זה ובזה נסיים. בערב, כשמסיימים את הבדיקה, את כל החמץ מרכזים בפינה אחת, כי עדיין רוצים לאכול מחר בבוקר, מרכזים את הכל, ואז הוא אומר, אם הוא מבין ארמית, יגיד בארמית. הנוסח המקורי הוא בארמית, כמו שכתוב בסידורים, במחזורים. לא יודע, יאמר בעברית. הנוסח בארמית, כל חמירה, כל חמץ, דאיקה ברשותי, שיש ברשותי, דלה חזיתה ודלה ביארתה, שלא ראיתי ולא ביארתי, לבטיל ולהווה כאפרה דערה, יתבטל ויהיה כאפר הארץ. חוזר את זה 3 פעמים כדי לתת תוקף לדבר. אז אם הוא מבין, אומר את הנוסח הזה. אם הוא לא מבין, יגיד בעברית. כל החמץ שיש ברשותי, שלא ראיתי ושלא ביארתי, יתבטל ויהיה כאפר הארץ. היה אדם אחד, לא מבין ארמית, ראה שכתוב מילים יפות, כל חמירה דאיקה ברשותי, חשב זה מי שברך, קרא לבן שלו, שם את היד על הראש, לבטיל ולהווה כאפרה דערה. תבין מה אתה קורא. בבוקר, לאחר שריפת החמץ, שוב אומר את הביטול, אבל הפעם הוא מוסיף עוד כמה מילים. כל חמירה דאיקה ברשותי, דחזיתה ודלה חזיתה. בלילה מה הוא אומר? כל החמץ שיש ברשותי, דלה חזיתה, שלא ראיתי. בבוקר הוא אומר, מה שראיתי ומה שלא ראיתי. כי בערב הוא לא יכול להגיד שמה שראיתי יתבטל. הוא עוד רוצה לאכול ארוחת ערב, ארוחת בוקר של חמץ. אז רק מה שלא ראיתי, זה יתבטל כאפרה דערה. אבל בבוקר, אחרי שריפת החמץ, הוא אומר, כל החמץ שיש ברשותי, שראיתי ושלא ראיתי, דחזיתה ודלה חזיתה. דביארתה ודלה ביארתה, מה שביארתי ולא ביארתי, לבטיל ולהווה כאפרה דערה, מבטל את הכל. ובביטול הזה יש גם סגולות גדולות, שאדם מבטל את החמץ, יחד עם זה מתבטל ממנו יצר הרע וגזרות קשות, כל מצווה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בתוך הדברים מסתתר גם דברים שמועילים לאדם לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה.